אנחנו, אני כבר מצלם את הלייב. אני מצלם, כן, אני מצלם, וירין עושה את הלייב. אני מצלם, ואני מצלם את הלייב עצמו. כן. טוב, אז אנחנו בעיקרון, מי שכאן, מי שהגיע, אנחנו עושים את המטבח. אנחנו בינתיים לא יודעים כל כך מאיזה חומרים, ירין, מאיזה חומרים אתה רוצה? איזה צבעים של כלי, כאילו? עושים גם מאפור בעיקר. וואו, אקבל. עושים גם אפור? אם אתם רוצים לעבור זה, סתכלו. אם את... לא, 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 לייט גריי, אבל יש לנו רק אחד. כן, אני יודע שעוברים עליי. אתם רוצים גריי או לייט גריי? זה לא מצוין כל כך. גריי, גריי, לייט גריי זה לא כזה יפה, בדקתי. מה זה גריי? אני לא יודע איך לעשות את הגריי. יום, אני לא יודע. גם נהיה מצגור. בואו נחפש. בוויקי, רגע, נבדוק. אני בודק. שאלו לכם מראה איזה סטומן. מיינקראפט, וויקי. אוקיי. הוא דיבר איתנו אתמול, האקס אוף... זה... איך הם לא? מי זה? הנה, אני נכנסתי, אני בונק. זה מי שירין קיבל עליו רייג'ין. משחור ומלבן. מה? שחור ולבן? איך... כן, שחור בצד שמאל. יש לנו מלא בונס. יש לנו בונס? אידה, אתה צריך... תביא לי, חניתה, תביא לי בונס. אידה, אתה צריך סק דיו ודש, סק דיו. כמה לעשות? כמה אתה צריך? יש לך, נו? יש לי מספיק, כמה אתה צריך, כמה אתה רוצה? יש לך, אבל דיו? כן, מה זה? אין קצק. לא. זה נראה לכם בסדר ככה? כן. אבל בוא לא בשחור, עשינו יותר מדי שחור. זה לא שחור, זה גריי. כן, אבל, טוב, אז אתה רוצה שנלך להרוג? לא יודע, תן לי רגע, זה לא מפריע לנו הבעיה של הארדנט קליי, נכון? יש לנו מלא. יש לנו סבבה, כאילו, אבל אין לנו שחור. הלכת להביא? לא יודע, אולי בכל זאת מזה, מה אתה אומר איתה? אולי מזה, סתכל. זה נראה לי מה שחשבתי עליו. אבל זה כמעט כמו הריצה. מה זה אבל, מה זה? זה כמעט כמו הריצה. זה לייט גריי, לייט גריי. בוא, זה אחלה דבר. אבל זה כמעט כמו הרצפה, זה מוזר כזה. אני יודע איך להגיד זה. לא, זה לא כמו הרצפה, זה יפה, אבל זה יפה. לך להביא לייט גריי? תראה לי את האקסטור של פולנד. לא עכשיו. שנייה, אני בודק איך זה, נו, איך מכינים לייט גריי. אני יודע, זה מפרח, אני איך להביא את זה, בבית הקודם. מפרח או משתי בון מיל וינקסק. אז תעשה משתי בון מיל לפרח. או מגריי דיי ומזה, סבבה, אני יודע איך, אני יודע איך. לך לבית הרגיל? יש עוד דברים שצריך להכין חוץ. אפשר גם מפרחים אפשר גם. אני יודע איפה יש, להביא? כן, בוא נלך לבית הקודם ולזה. לבית החדש לפרחים, יש לנו 9 ויורס בינתיים. זה סבבה. 9 יש, עברנו סי. יש, עברנו סי. רוי, הבן, רוי. איך זיינתי אתכם בקונטר? רוי, אל דבר על זה. רוי, אני תכף בגלל הרוי, מה קונטר קשור כאן? לא, או לא הייתי מבטר. דקה. הולך להביא עוד. רוי, הגבר, מה קורה? אני כבר הולך להביא לייט גריי. לכו שאתם יוצאים מהבית הקודם, לכו קצת שמאל, ממש חזק קצת שמאל. לכו הרבה ואתם תגיעו לביום של פלאואר. נובים. יש גם קרוב לבית הזה, לא? דיו, אני רשם לנו נובים. שלא בכיף. נראה לי שזה... איפה היה איתה סנפלאואר? אתה הולך, אתה יוצא מהבית הקודם, זה שמאל חזק ואתה תגיע. רגע, אני בודק. שצריכים... מה? לא, מה עשיתי? אוקיי. רגע, אני בודק... כמה להביא? תדבר איתי במספרים, כמה להביא? לא יודע. מה זה? הנה לייט גריי. כמה צריך בשביל לייט גריי אחד? כאילו, כמה פרחים? פרח אחד זה לייט גריי אחד, אחי. אבל אתה יודע איזה פרח סגי. כן, אני יודע. יש שתי פרחים שאפשר להביא. צריך, תביא איזה סטאק... יש שלוש נראה לי. יש הרבה פרחים כאלה. צריך סטאק פרחים לפחות, כאילו, סטאק כאילו. כן, צודק, יש שלוש. כל מה שבלבן זה. כל הפרחים שהם בצבע לבן. תגיד לו לקחת את כל הפרחים. בעיקרון אתה צריך לחפש רק את אלה שבלבן, נראה לי שזה מזה גם. מה האקסקלוזיביות שלכם?
כן, מ-white to lit מקבלים. אתה יוצא מה... זה חזר, אתה יוצא מהבית. נו. אז אתה הולך לצד שמאל. שברנו סי. אתה הולך צד שמאל חזק. סבבה, חזק. על ה-10 צפים. חזק, אתה הולך איזה, מה אני אגיד לך? יש לי 19 בינתיים. אה, כן, כן, אני רואה את זה. יש לי 22, אחי. אתה צריך עוד? צריך עוד סטאר. 22, אחי? אפשר לישון בבית, כן, לא סיספון. ירין, אתה פה? ירין. כן, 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 אני כאן. תראי כמה צריך? לא יודע, תביא. אני פשוט לוקח את כל הפרחים, לא אכפת לי. כן, כל מה שלבן, כל מה שלבן תביא. לא, לא, אני לוקח גם את הפופי. יש לי 35, כמה להביא, סטאק? צריך סטאק בכללי וזה. רגע. הוא שמה, כמה זומבים עליי? לא הרבה. איפה יש פה זה? אני רואה פה... תביא את הלבנים, כל מה שאתה רואה עם לבן. סליחה שאני AFK שנייה, רגע. מה אתה עושה? סבבה, לא, אני כתבתי משהו. 14 viewers, GG. לא, באמת? 14 viewers? יאללה, שיא חדש, צריך להגיע ל-30 וזהו. בוא נעקוף את ה-20, נעקוף את הבן אדם הזה, איתי. יא בולבולים, ככה אתה? סופר קיל זה, איך הוא? סופר קילר SPK. כתב לנו יא בולבולים. אנחנו בולבולים גדולים אנחנו. רוסלן, אם אתה רואה את זה, אז שתוק. זה רוסלן? רוסלן חופר לי בהודעות ואני צריך לענות לו, והוא רושם לי, לא, לא, תמשיך להיות AFK. הוא אומר, תמשיך לענות לי, תמשיך להיות AFK. תהיה אדום, תהיה באדום. איזה גבר. לא, זה בשפה, בטלפון, בטלפון, אל תדאג, אל תדאג, אני יותר לא AFK. רוסלן, לא יכול לענות לך, אני לא יכול לראות את ההודעות, סורי. איזה פרחים אתה רואה, איזה פרחים. אחרי המטבח אנחנו נעבור לאפיקס, אני שרוצה. כן, זה המטבח הכי קצר. הנה, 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 סתכל, סתכל! אתה רואה את כל האוקסינג האלה? מי שכאן, רק תדעו שיארן מצלם, זה לא אני. יש לי קצת, יש לי בעוד באינטרנט ובזה ש... זה יעלה אחרי זה ליוטיוב מאיתי, אבל למי ש... טוב, אני בא עם סטאק לייט גריי. יש לנו בינתיים 15, זה סבבה. יש לי חצי סטאק של זה. של פרחים. חצי סטאק כבר. כן? מה זה? תפוק אותה כבר ללייט גריי. רואי, רואי, אני אחרי זה, אם אתה רוצה, אני אסף אותך לשיחה. אולי. מה אתם נהנים בלחץ? הוא בכלל עדיין משחק בזה, מיינקראפט. לא, משחק סיסגור. נו, אז מה אתה תוסיף אותו? הוא משחק מיינקראפט, אחי, הוא אמר לי אחרי זה. אוי, אני אשלח אחרי זה, אני אצרף אותך לשיחה אחרי זה. כשניכנס לאייפיקסל נצרף אותך. תראה את הניידבוט, איזה גבר. מה הטקסטורה שארין שיחק בפרק 2? זה טקסטורה של מונסטר לול. של מונסטר לול לאחרונה. תיכנס לערוץ שלו, הוא פרסם אותה מונסטר, הוא סיפר מהי. הנה, זה זאתי. אנדרמן פק, זה זאתי. לשחק קצת עם האנדרמן פק? עמית, עמית, אנחנו... אחי, איך זה עפו עליי. אנחנו בשרת פרטי של סורבייבל. ואחרי זה נעבור לאייפיקסלים... מה זה? מה זה הנייטבוט? אקסו פוקי? לא יודע. הוא עשה ספאם נראה לי. טוב, אני חוזר עם סטאק, לייט גריי. בבקשה, it's cool. ה-XYZ של הבית זה... מה זה של הבית הישן? לא יודע, לא יודע, אחרי מינוס 300, 250 על מינוס 300. אתה זוכר הכל, איך? הוא ערבי. כל אחד חוזר עם סטאק? לא, יש לי 56, זה מספיק, כן. אתה עושה סטאק, שמן. הלכתי לאנד. למה? כן, זה תמיד מבלבל, צריך לחזור אחורה. כן, גם לי זה בלבל, גם אותי זה פעם בלבל. אני עד שלמדתי שהדרך לבית זה מאיפה שיש קרפטינג. לא, תסתכל, כן, בדיוק. הכיוון של הקרפטינג זה הכיוון של הבית. 21 צופים? נייס. מה, באמת? או, עקפנו את משמו, היית הבן אדם הזה. לא, היה לו 40, למה אתה מלכלך? יש לו, זה גם סי. טוב, אנחנו הגענו למה שרצינו. כן, 20. טוב, אז אל תשכחו לייק וסאב. איזה גבר. מה רואי? מה בשבילי? זה בשבילך? מסג' דליט רשום לזה. מסג' דליט זה כאילו... הוא שלח איזה קישור. איתו הוא יכול גם כלל. איזה גבר.
טוב, אני מכין זה. אני מקווה שלא יהיה לנו בעיה של זה. בסדר, אני אחזור הבא. יש לנו בכלל ארדן פליי? כן, יש לנו מלא. אז יהיה לנו שלוש סטאקים של פליי. עוד מעט, מי שכאן שוב פעם מגיע, אז אנחנו עוד מעט עוברים לאיפיקסל אחרי שנגמור את המטבח. כן, קצת יצאו, אנחנו עכשיו 18, אבל זה בסדר. דברו, זה לא כמו פעם שעברה. שטוק. זה 18, נו, אנחנו יודעים. היינו מקודם 21. טוב, יש לי 5 סטאקים. ומי שרואה, אז יש נייטבוט שרושם... מה זה? שרושם הודעות בצ'אט. אז כן, רושם את החוקים, את הבלאג פי-ג'י. רוסלן, אם אתה פה, אתה אחלה גבר, שתדע את זה. למה, מה קרה? לא משנה. אה, הוא פה. הוא רשם לך בטח את מה שהוא רשם לי. כן. שהוא עשה מה שאנחנו עשינו. אין לי אותו בכלל בסדר. נייטבוט אחלה גבר. שהוא עשה מה שאנחנו עשינו, איתי. עמית, אם אתה רוצה, שלח לי עוד... אני אכתוב לך את הסקייפ שלי, אם אתה רוצה. ניר, אנחנו לא מעיפים את הבוט הזה, הבוט הזה טוב. איזה קישור, עמית, תגיד לנו איזה קישור. עמית, שלח לי הודעה בסקייפ שעכשיו רשמתי, אז... ואז תשלח לי את הקישור. כי כאן אתה תקבל בן, אנחנו... כל מי ששולח... הנייטבוט עושה את זה, זה לא רק אנחנו. בעיקרון זה שולח את זה בסקייפ ואנחנו נראה, אם זה יהיה בסדר, אז אנחנו נפרסם את זה. ניה, אנחנו לא מעיפים את הנייטבוט, אנחנו זה. אל תקלל פשוט ואל תספים ואל תשלח קישורים. ואז לא תקבל שום דבר. רוסטן, מה כן? תגיד לי ששלחת, אז אני אבדוק בסקייפ. אז אחרי זה תשלח לי. בסדר, דבר איתי אחרי הלייב. כן, תשלח לו אחרי הלייב, הוא רוצה משהו שתשלח ללייב. בסדר, עכשיו זה לא רלוונטי בטח, אולי. בסדר. אבל אני אדבר איתך אחרי זה בפרטי. יש לי עוד קליי ו... יש לנו מספיק, איתה, יש לנו מספיק קליי. אני לא יודע בעיקרון איך זה הולך להיות, רק שתדע. תיקח שתי סטאקים של לייט גריי. כמה? 6? 2 תיקח. 18? יחרש. 6, 18. איך מתחילים עם זה? אתה אומר לי, אתה חושב שאני יודע לך מהמטבח אמור להיראות? יאללה, תראה להם את הטלוויזיה, זה יפה, זה נמצא בטקסטור של פרוליין. איזה נדיר זה. כמו שאתם רואים, רואים פה תמונות של... זה אנטמה, זה סדרת טלוויזיה. כן, סדרת אימה נראה לי. אנימה, לא יודע מה. כן, עכשיו אני אחזור לאנדרמן. אימה, מה זה אנימה היה, רפי? אנימה זה הסדרות הסיניות האלה עם העיניים הגדולות. ירדו לנו ל-15. ועם הדם וכל אחרי זה. טוב, עליי, בואו נעשה. טקסטורה של מונסטר. בואו נעשה, אני... ירין, אתה יודע בעיקרון איך המטבח אמור להיראות? בעיקרון... לא יודע. לא מטבח. אז עשיתי אותו ממשרד. מה? כמה סטאקי? סטאק לייטגרי, מה אתה רוצה? בשביל מה? היית שם אותו מטבעתון. בעיקרון זה אמור להיות משהו כזה. איפה יהיה המקררתי? תעזרו לי לאלתר, אבל מה אני אמור לעשות? מה הבעיה? אני יודע, בואו נעשה... אני יודע איך להיות מקררת. רגע, אבל אתה רוצה... זה יהיה נגיד שולחן או משהו נגד פה. אני יודע, אני אביא חומרים לשולחן. אידי, תביא לי איזה... מה ציר דיספנסר? ציר דרופר? נראה לי כל זה דרופר. בוא נראה מה ישתלב, לייט גריי ישתלב כי זה לייט. אולי לראות מה בניתי, מה? ירין, איך קוראים הדבר הזה שיש לנו בחווה? מה זאת אומרת? שאלה יש סטרים, רוצים לבוא לכפיר ואולי לראות מה בניתי. טראפדור? לא, הבנתי מה זה, כאילו נזכרתי. טראפדור, סבבה, נו, תביא טראפדור, זה יכול להיות יופי. מה טראפדור? אני אפילו לא דימותי על טראפדור, תיקח אתה לבד. אתה תראה מה אני עושה. אני יכול להיות שהוא... לא משנה. אני אדבר איתך על הדלת, סגי. יא, עמית, אני אדבר איתך אחרי זה, אחי, כי אני לא יכול עכשיו. סגי, אתה מדבר איתי על הדלת הזאת שפותחים? לא, אני יודע, אתה תראה אחר כך, חכי. אם אתה מכין את הטראפדור הזה, אני שוחט אותך. לא. שמעו, יש לי זה, יש לי רעיון. איך מכינים? בעצם, לא יודע מה צריך להיות. לא, אז אני הבאתי את הדברים להכין את ה...
תבוא, תבוא איתה, אני צריך... רגע, להוריד את זה, אני מוריד את הדבר הזה. איפה לשים מקרר, איפה לשים מקרר? אני אומר מקרר משהו כאן. תראה, זה לייט גריי, תראה איזה יפה זה. זה יהיה המקרר נגיד. זה כמו שמה בעיקרון, לא? יו, איזה מעתיקן ממילר. לא, אבל למה מ... איתה, ככה אתה רוצה? ככה, כן? לא, זה מזעזע. לא, מזעזע. לא, מה שאני עשיתי מזעזע. אבל אנחנו צריכים לשים כאן כפתור, חמור. יש לך סגי? מה? יופי, בדיוק מה שהייתי צריך, שתיים. נו, סייר, אתה הבאת לי. לא, אני צריך. הנה, הייתה, הסתכל איזה מעתיקן ממילר, עכשיו שים ככה. אני אביא לכאן אוכל, חכה. איזה מעתיקן. יש לנו גריי וול, איזה סתומים אנחנו. בוא נעשה מגריי וול. שהכל יהיה מגריי, או מלייט גריי. תביא משהו, סגי. בנים של אפור, בוא נגיד ככה. תביא, נו, רק סטייקים, אבל ככה. למה רק סטייקים? וואי, תראה את זה ככה. הנה. וואו, זה נראה מזעזע. תסתכל את המקרר. אחלה דבר, מנה איתך. תלחץ על הכפתור. אולי הם יוצא אוכל? כן. תלחץ על הכפתור, סגי ממילר שזה יוציא אוכל. זה נראה מזעזע. כן, כן. בצדדים אולי תפסיקו ככה בצדדים. הנה. זוז, אוי, סליחה. יש לנו רדסטון להם? מישהו יכול להכין? רדסטון, כן, כן, אני אכין, רגע. אם יש לנו גלוסטון בכלל. יש לנו גלוסטון? או שאני אלך לנדר? יא, יש לנו, לא, שחלתי כך מהרדסטון, לפלתי כך איתה איזה... לא לקחתי. נו, למה לקחת? אחרי זה נכין, אל תדאג. כי אני רוצה, דקה, אני צריך להכין לבר. מה, מי סגר את זה? אני שונא סוגרים את זה. אתה סגרת. צריך לשבור את זה, מעצבן, צריך שהכל יהיה פתוח. אני שברתי? איתה רצה שזה יהיה תמיד פתוח. נו נכון, צריך שזה יהיה תמיד פתוח. אני רציתי שזה יהיה תמיד פתוח, איתה אמר לי לא, אני רוצה שזה יהיה יפה, אוטומטי. נו, מה הבעיה שזה יהיה תמיד פתוח? כן, באמת. אוקיי, זה נראה... נו, זה אומר שצריכים לבטל את הרדסטון. וגם יש לנו ג'מבוס, מי שלא שם לב. כן, מה הביקור? זה ספוילרים לפרק, לפרקים הבאים. לפרק הבא. הפרק אבל כן. לא משנה, עזוב. כך איתי. אוקיי, זה נראה מזעזע. עזוב, יש לי מרגע. באמת מגעיל זה נראה. רגע, אולי ככה? לא. צריכים לעשות קיור. צריך, אני יודע את הקיור. אוקיי. בואו נשים קולדון. קולדון, איך שאתה קורא לזה? מאיירון. מה? מה זה קולדון? זה גם צריך להביא את הנורים. חכה. יאי, נא לשבור את מה שעשיתי. כי כאילו מתי שלוקחים אוכל, אז כן. הנה, הכנתי את הקורדון הזה, איך שלא קוראים לזה. שימו על כל האורך את הטראפדוס. לא, הטראפדוס זה מסריח, די, אל תשים. שים את זה, לא ככה. צריך להביא תנורים. קורדון, משהו כזה. מה זה קורדון? סלבים, אני יודע... זה קורדון. תביא מים, תביא לי מים. סגי, יש לך? ואיך כן, איך להביא עוד מים. סגי, איתה, אתה יכול להביא לי דלי מים אחד? אין לי דלי מים. תכינו עוד אחד כזה. דקה, אני אכין זה קצת. קח דלי ריק ותיקח מה... לכל הדואגים, עוד מה טובים למגה. ולבליץ. מה שאתה... לאי-פיקסל הכללי. זה... רואי סופר, מי בואי קיבל את הבן? למה בטיחות לפני... הוא כתב לי, הוא קיבל את זה גיבן ל-600 שניים. אתם מבינים? תזכרו, בטיחות לפני הכל, אתם חייבים לזכור את זה. לא הסתכלתי בתגובות, בואו נראה. אמא שלך תמיד פתוחה, למה אתה מקלל? אני מקלל. אמיתו הזה, אחרי שאמרנו שזה צריך להיות תמיד פתוח, אז הוא אמר, אמא שלך תמיד פתוחה. מה קורה, מאור, יא גבר. אוהב אותך. אמא שלך קיור. יש לנו זונו השרת, אמא של ירין. סתם את הפה. היא עדיין בבית, היא... זה? מאור. קומדום, אלק. קומדום. טוב, תעסקו בלעשות. מה? סגי, אני סולח. טוב. אני צריך קוורץ. קוורץ, יש לנו מלא. יש לך מים? הנה, מיליתם. מה הבעיה? תיקח מים. לא מיליתי, אבל... צריך טראפדורס. יש לי רעיון יותר יפה. יש לכם טראפדורס? אל תחרבן, אל תפריעו לי. מה? זה אולי הדבר הכי מזעזע שראיתי בעולם. מה זה הדבר הזה? רגע, רגע. תתאבדו וזהו, מה אני אגיד לכם? יא מעתיקן ממילר, יואו. לא, זה לא עובד.
רגע, רגע, הנה ככה, ככה. זה הכי יפה ככה. איי, איי, אמרתי, כאן מגיל. למה, זה הכי יפה ככה. שבור את זה ושים על הרצפה, אפשר לא שם על הרצפה. לא, אפשר. תראה מה עשיתי, תראה אם שאלו לי בחיים. מה? וואי, יש לזה פוטנציאל, אבל למה? למה אתה מלכלך? וואי, אני יודעת, וואי, אני לא יודע מאיפה לדפוק את המדרגות האלה. אתה יודע, אבל אתה לא יודע. אני לא יודע איפה לשים את המדרגות האלה. לא, מה, שאתה משפיע מידים גסות לפתוח. הנה. מה אמרת? עשיתי לו מוי כאן. פנס, פנס. בואו בואו נעשה לו פנס. זה יד. למה שעברת כאן את הבטר? אחי, אחי. מה זה? מה יש לך לפיקקס? תראה, תראה את הרבים של פעם. פי שסיבה אתה רוצה, תראה איזה קוארץ, חושבים את זה במהירות. לא, זה משקר לי. זוז, ירין. איפה הבטום? אני לא יודע איפה לדפוק את האלה. הנה הבטום, הבטום במקרר, סגי. רגע, שנייה, תביא אותו, תביא אותו. אני אשם את זה. עושים מגה וולס, עמית. עושים מגה וולס. אל תסג, עוד מעט, עוד מעט. תביא, תביא לי את המשמו, סגי, תביא לי עוד רדסטון. חכי, חכי. שנייה, למקרר. משהו יפה איתן. לא, אני רוצה עושה, מה אתה עושה, סגי? מה, למה? רוצים להביא את זה? תחזיר פה את הלם, תחזיר את הלם. אם לא... הבנתי, הבנתי, וואי, סגי, נייס, נייס. רוצים שנשים פה גלאס, גלאס, איך נראה זה, אייס. רוצים לשפוק פה את האייס. אייס? כן, רוצים? אבל זה יימס, זה יימס, אז לא איתה, זה... נו, ירין, תחזיר את הלם. הוא יימס עלינו. תראה מה אני עושה, אני עושה כאן שכבות של תנורים. לא, אבל... וואי, ג'מוס זה כזה כיף. אבל זה משהו מוזר. כי זה לא מחובר טוב. תחבר טוב, ככה רדסטון. חכם. את זה אין דרך, אין דרך. לא, לא, יש דרך, בוא נתאר שיש דרך, חכה. אפשר לשים איך קוראים זה... רדסטון ריפיטר. עזוב, עזוב, פרוש. הנה. אם אני מצליח, אתה מביא לי כסף? ירין, לא יפה? מה? חכה, ירין, שבור את זה. בתכלס. מה, תעשי? למה הרסת את כל הרדסטון? לא יפה? תסתכל. איתי. תגיד לנו שלא יפה. אך, לא, למה? הפרעת על הזין! זוז, זוז! מה, ירין, יש לך אחד כזה? אתה לא רואה, הנה, תסתכל, זה ענקי. תראה, תראה איזה ענקי. זה מביא אוכל עכשיו או לא? איתה, הסתכל איזה ענקי יש לי. ירין, זה מביא אוכל עכשיו או לא? זה כאילו לא. לא, לא, לא. מה? תסתיר את זה, תסתיר את זה מלמטה, יא חמור. אין, סגי, מה אתה מנסה לעשות? בוא, בוא, אני אנסה ואני אצליח. תן לי את הלברס, תן לי את הלברס. ביוטיוב. לא, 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 לא. תגשר. איזה שמן. סרים אחד ביוארס. לא, איתן, הוא חופה לנו כאן בחוצי שם. ירין, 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 מה מותר לך לא לצעוק, ירין. אבל הוא חופה לנו מחוץ לבית. הנה, עכשיו זה עובד אבל. מה עובד? מה עובד? הכל, זה מביא אוכל. נו, אבל למה אתה צריך לפור מחוץ לבית? ירין, ירין, מה מותר לך? אני מרזיר את זה. ירין, ירין, ירין. ביי. אל תדאג, זה לא רואים את זה בכלל. בוא נגיד ככה, יש בעיה בשרת. אל תעשה, סגי, זה גם ככה מביא אוכל, סגי, פשוט לא מדליק את המנורות. בואו נגיד ככה, יש לי את האינטרנט הכי גרוע משלושתנו, ותמיד יש לי 5 ברים. למה, יש לך אינטרנט? השרת אוהב אותי. לא, יש לי אינטרנט חרא, בואו נודה בזה. בסדר, כי אתה קנית את השרת, אה? אבל הוא לא יודע שזה אני, יא חמור. איך הוא, הוא יודע, הוא יודע. יש לו אינטואיציות. אני יודע. תביא את איירון דורס, מה יש לך? הלאה, עוד סוף של 18. וואי, יאללה, נו, וואי. בפנים נכנסו. אני כזה מתחיל עם רוסלן. אני עם רוסלן חוצב אותה, אני לא מבין למה אני לא מצליחה. עם משה. תביא לי רגע את הפיקיקס שלך לראות. רוסלן, הנה אתה. תביא לי להראות לרוסלן את השם שלו. יאללה, בסוף, זה יותר חרב בשם שלי. או לא. עדיין לא. רגע, עמית, לא הבנת, אתה רוצה שנעשה... לא, לא שם את השם שלך, אני שם את רוסלן. רוסלן זה בשבילך, אח שלי. אוהב אותך בדם. אבל הוא לא פה בכלל. רוסלן. למה אתה לא... עמית, לא הבנתי, אתה רוצה שנשיג מגה וולס או וולס, או דה וולס, כאילו.
מגה, מגה, מה, דה וולס זה מה? ברור שמגה. לא, אני רוצה להגיד מגה, אבל לא הבנתי. אה, הוא רוצה דה וולס, הוא רוצה דה וולס. אני רוצה וולס רגיל, כי זה הכי טוב. בוא נשחק את כל המשחקים. לא יודע, מה יש, מי ישחק את כל המשחקים? רוסלן, אתה יודע, אני... זה, האקס שלך היא שלי. אני רוצה מתחייצים. אה, הגולר TM זה איתי, לא, אל תחצום איתי. איזה חירה. הוא אמר, אל תחצום. מה זה, אחי? מה זה הייצוב המחריד? בשבילך עכשיו, החרב שלי איתי בשם רוסלן, תהרוג את כולם. יאללה, רוסלן, מוכן, נצא ביחד בדרך נגד צאגי. מה אתם עושים פה אחי? איזה זוות אלוהים הדבר הזה? לא! יארי, חשבתי את התודה לעצב את זה. הוא לא יודע לעצב. וואי, זה קטלני. איזה אדיר. וואי, איך עשיתם? לא שאני אשתמש בזה אי פעם. מה עשינו? מה עשית? אתה יודע שיכולת אשכרה להגיד את זה סגי ולא לכתוב להם את זה. בסדר, לא יודע. מגה, מגה. אני עושה עמדת חימום, מה אני אגיד לך? רוצה לגרולס, אולי אם ירצו... אה, וואו, יצא לי... אה! סגי, תביא את הלברס. אין לי לברס. איתה, יש לך לב... יו, נו, לך תביא לי אותם. אז אני שם אותם. נו, אפשר... כולם... בינתיים רוצים מגה, וכאילו אחרי זה אולי נעשה מולס, אבל... נעשה פארטי ענקית של הלייב, בואו נגיד את זה ככה, וככה... נשחק. סבבה. נו. טוב, טוב. וואלה, מה עוד ירין אפשר לבנות? הנה, הנה, אני עושה כאן חימום. איתה, איתה, תשאיר את זה, אבל עכשיו תשאיר את זה. לא, כי מקודם עשיתי בצחוק וזה לא יצא... יש לי רעיון שזה יכול... לא, שעכשיו זה איזה להיט או משהו. זה להיט, זה להיט. אה, אני יודע מה נעשה. אני יכול לעשות... ענקית איזה ארבע ילד. זוז, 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 זוז. ראית מה הוא אמר לנו? אמרנו זה, שעמדת נעשה פארטי ענקית של מגה וולס, הוא אמר ענקית זה איזה ארבע ילדים כולה. מה זה יותר? זו סגי, סגי. מה, אבל אני רוצה... מה, למה אתה צריך לשים כאן את זה? לא, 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 זה יוצא מזעזע. תראה ככה, הייתי... הייתי מתאבד... הייתי מתאבד. אחי, בעיקרון יצא להיות בשיחה איתנו, כי אנחנו בסקייפ ו... אנחנו לא מוסיפים ילדים לשיחה. סק, אפשר להיות בשיחה? לא, אי אפשר. די, סגי. די, די. די, זה טרולים, די. אבל תעשה ככה. זה לא יפה. זה כן. אה, אפשר אולי לשים, לא יודע, משהו מהשלושה. אה, אפשר כי כאן שיט, שנייה. ירין, אתה באמת? אה, אולי, יו, יש לי רעיון. המטבח הזה נראה זוועתי. לא, נעבוד עליו כבר. בעתיד נעשה אותו הרבה יותר יפה. לא, נו, תחזיר, תחזיר את זה איתה, תחזיר רגע את הסלאפס. יש לי רעיון, נו, תחזיר, תחזיר אותם רגע לאיך שזה היה. מה? לא, זה היה בבלוק אחד למעלה איתה, זה היה בלוק אחד למעלה. מה אתה עושה? שובר, זוד. דקה. אבל למה כאן אפשר, כאן זה למעלה, איזה מעצבן זה? מה אתה עושה? זה נהיה הכי... לא כזה... לא הכי טוב. אני אגיד לך את האמת. לא, ירן, לא. לא, נו, למה? כי אל תהיה טועה. רציתי לעשות את זה בולבול בינוני. לא. די, ירן. לא, נו, רק שים סיינס! לא, לא, אל תעשה. למה אתה רוצה לשים סיינס? יא טרולר, למה זה עושה לודינג וידאו? זה לא. יש לי לפחות זה לא. אך בערך שיש ילדים 12 מכאן. אופק, יכול להיות שזה גם ילדים שאין להם פשוט חשבון טוויץ'. זה לא חייב להיות FK'ים, וזה גם יכול להיות אנשים שפשוט לא מדברים, אז... כן. לך תדע. עמי, אתה נומי, אתה מסתלבט כאילו, אני לא מבין. מה אתה שובר? מה בטוח שיותר זה ארבע ילדים ש... מה זה והשרקן שלי? ירין, זה לא נראה טוב. מה אתה רוצה שאני אעשה? זה נראה מספיק. תתאבד, אחי. תביא לי סלאבס, איתי.
תביא סלאבס. קוורץ? סלאבס פשוט. של מה? קוורץ. דקה, אני מכין עוד את ה... אני צריך עוד שלוש. אני מה זה? את... מה זה? איתכם? איזה מעצבן. וואו. איזה גבר. אוהב אותך, הגבר. צריכים להוזיז את הכפתור. למה? הוא מעצבן שהוא על הרצפה. נו, בסדר, נוזיז אותו בעתיד. נו, תשים כאן סלאבס, איתה, שים סלאבס כאן למעלה. או, עכשיו זה נראה יותר נורמלי, אבל זה, זה הורס, זה הורס. וואי, לא, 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 חכה, אני רוצה לשים כאן למעלה. וואי, מה זה? זה נראה מזעזע בטירוף, אחי. הנה. מה זה, מה אתם עושים? עושים את זה. אה, אולי. זה נראה כמו המפלצות האלה בטטריס. אה, אני יודע, אני יודע. תראה. לא בטטריס, במשחק הזה. זוז. לא, אבל אז הלמטה נראה מגעיל. אולי גם כאן היא תמלא את השלושה האלה בסלאבס. לא, לא אחי, זה... לא, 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 זה מגעיל. לפי דעתי זה מזעזע, תראה. לא, לא, אל תשים את זה ככה, זה לא... זה לא יפה. לא, זה לא משתלב, כאילו, לפי דעתי. אה, אולי תשים כאן אייטם פריים בצדדים. מה? כן, כן, שים של קול, ושים בהם קול. לא, למה? זה יפה ככה. כן, זה יפה, זה יפה. אני אומר לך. כן, זה ככה יפה. כן, אבל זה כזה לא מחובר למטבח, זה כזה מוזר. סמה. אתם יודעים איך לחבר? לחבר מה? טוב, יודעים מה? הלאה, בואו למגה וורס, אנשים כבר איבדו את הסבלנות. גם אנחנו איבדנו את הסבלנות בשביל לעשות את המטבח הזה. נעשו אותו כבר... יארי, איתי היה מתאבד. איתי, אני אשלים אותך, אז שטוק. הלאה, מוכנים, הלאה. טוב, יאללה, תיכנסו להייפיקסל כולם, אני... כל מי שרוצה לשחק, כשישום את השם שלו. אני לא שיחקתי כזה הרבה. כמו שאתם רואים, הפארטי שלנו, עשינו פארטי. כמעט חודש לשיחקתי, אפילו חודש. כן, יאללה, חבר'ה. הלאה, עושים ראשים אחר כך. GG well played. כן, זה מה שיש להגיד. הרבה זמן לא שחקתי מגה, אני בקושי יודע איך לשחק. למה יצאת? צ'יטה פי-פי-פי. וואחי, השכן שלי בוכה כאילו אין מחר. וואו. הוא צורח משהו מפחיד. מה? השכן שלי, סבבה. טוב, הלאה. בואו נראה עסוקים במשחק בינתיים. חברים, אני מקווה שכולם בבלו, אנחנו בבלו. אחר כך, אחרי המשחק... לא נורא, צ'יטה, אם צ'יטה יחזור, אנחנו עושים עוד משחק, אני מקווה, אם... בוא נעשה קודם סורב לי. כן, אנחנו נעשה עוד משחק ונעשה גם בליץ. אם אתם הולכים, רק שתדעו, הלייב עולה ליוטיוב עדיין. כן. זה לא כזה מעניין, הסורב לי יותר. אבל אם אתם רוצים שיראו אתכם ביוטיוב... ואני מזכיר שוב, אני לא עושה את הלייב, זה יארין. יארין זה דרגון קילר, סאגי זה הקסו קראי ואני אבא פסימוב. כן, אם אתם רוצים שירו אתכם בלייב, תיכנסו בפנים שלי. כמו שעושים למילר. גם לי עשו את זה, עשו לי את זה איזה שתי אנשים מקודם. אל תשקר. עשו לו, באמת עשו לו. רציני. סגי, אתה לא חייב להשתיק. אין לך הכי הרבה רעשים. סבבה. באמת אין לי הרבה רעשים? יש לך רעשים. אתה רואה? הוא מראה לנו, הוא מתגאה בזה. אתה רואה? אה, חופשת פצע, אה, וזה הזמן להזכיר, חברים, יש לי עוד יומיים יום הולדת, אני לא עובד עליכם. אני יכול... כן, אני יוצא באחד באפריל, הוא לא עובד עליכם, אבל נודרים שהוא לא עובד עליכם. יש לי יום הולדת בדיחה. כן, אני, לא, אני באמת נולדתי באחד באפריל, לא יודע מה קרה לאמא שלי. אתם קולטים כזה, ההורים שלו באים לו, יאללה, מתנה, אנחנו קונים לך מחשב חדש, ואז הם עושים לו, נראה לך היום האחד באפריל. בקיצר, איתי, אתם תאכלו לי מזל טוב. הלאה, תכתבו מזל טוב, בוא נעשה אשטג גאפי ורסטי. בוא לא. תודה גבר. תודה, זה לא דופול. מה הלך פה אחי? סבבה. אני הייתי רושם לו ככה פשוט. רציתי לעשות אשטג גאפי ורסטי, איתי זה. לא, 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 אני לא רוצה. לא, זה מגניב. מה? אני לא מאמין, עשיתי פיצ'ט וזה לא עשה לי. יום הולי. זה חמש, תלוע, מוי. הרגע, תודה, מיכאל. יש לכם, לכולכם, זה? איירון? בעיקרון אני עוד אוסף.
תודה, יא אופק. תודה לכולם, יא חברים, יא... היי סיסטר שאוט. יא נקוקים. היי סיסטר שאוט, סאקי. I'm at 14 for... אז שיהיה גם לך יום הולדת שמח, אופק. זה יהיה עוד 16 ימים, אבל 15, כמה זמן זה יוצא? 16 נראה לי. Happy birthday, איתה. עדיין, אם אתם רואים, תודה. אופק רשם, רוסלן עשה לנו בשאוט, Happy birthday, האופה אסימוב. האופה אסימוב, Happy birthday. זה רוסלן, חשבתי, זה אופק. לא, לא, יהנו, אופק זה, איך קוראים לזה? אופק זה לג'נדרי. משהו, לג'נדרי. רוסלן לי בוואטסאפ, איזה ערבי. רק להם זה טלפון שלו. רוסלן לי ערבי, תדע את זה. ייי, איתה, I think I'm cute, חכה. לא רוצה להעליב אותך, אבל אתה לא. אתה הכי חמוד, אחי, זה לא דופוד. אתה הכי חמוד, אני הכי אוהב אותך. טוב, אני עושה לי מלא פרנסים, אני בקושי יודע לשחק מגה בולס כבר. אני לא עושה רק ארבע תמיד. כמה פרנסים עשית, איתי? שבע. מה? מי מכין שבע פרנסים? מה, הורים שלך אחים? טוב, סליחה, רוסלן, יצא. לא, מה קרה איתי? שיט. עמית. טוב. עמית יקבל. תקבל ממני 10 אגורות, האמת. 24 לשלישי. ב-24 לשני היה לי איזה... היי רוסלן, מה נשמע? רוסלן, אני מצטער, אבל אין לי כאן את רוסלן, אין לי את החרב רוסלן, מצטער. היי, מה הורים, רואה, הם נכנסים לי מהצלמה. איתה, איתה, הסתכל, אנחנו שלושה מקס אנדרמנים קופצים, מקפצים. גם אני מקס אנדרמן. ביי בירדי אין 13 לרבי, שלי ב-12 לשלישי. איפה אתם עוד מקס אנדרמן? גם הוא זה, גם... פעם ראשונה שלא נחרת, הרי. ניר, אנחנו עושים עוד משחק. יאללה, נחירה ראשונה, די די די, רוסלן. ניר, אנחנו עושים עוד משחק, תשתתף במשחק. בינתיים תעשה את זה ביצים ככה. רוסלן, תעשה לך צוב אחי, אז תזוז מכאן, בבקשה. מה, איזה חמור אני. עדיין לא חצבת? לא, אני מנסה ל... אל תדאג, ניר, אנחנו נעשה עוד ביצים ועוד משחק מגה, אל תדאג. כן, נעשה עוד משחק. מה? אל תדאג. למה צרפת את זה? זה לא נורא אם אתם לא במשחק הזה גם. אם אתם רוצים, בינתיים תביאו חברים, משהו. איתה, יופו לי מקס, לא, זה לא המשתמש שלי. זה משתמש אחר, כאילו, פרצו לו למשתמש. לא, זה חש ל... איתה, פרצו למשתמש, זה לא משתמש שלו. די, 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 רוסלן, בבקשה, די, אחי. עכשיו זה כאילו שלו, אבל בסדר. זה משתמש שלי, בוא נגיד ככה. משתמש שלי, אבל גם לא שלי. איתה, אני יודע אם צריך... רוסלן, אני ארוג אותך! אך. ירן, אל תהיה בצנע. מיכאל. אל תהיה רג. לא, הוא מחרפן אותי, אני מנסה לחצוב עצים, הוא קופץ לי בבלוקים. יש לך אנדוצ'סט? לי ברור. מה, נראה לי... איפה מיכאל? תודה, מה אני נראה לך? אני בחיים לא משחק עם... רוצים להציץ צ'סט ענקית? מה שנעשה, מה? צ'סט ענקית. או שלא. לא, לא, בין זה צ'סט ענקית כמו... זה כשאתה יודע שבעיקרון כולם יכולים לראות את זה שלך. כן, אני יודע, אבל איפה אתה? אני בעצים. לא, פשוט לא הייתי איך לדבר, אתה נהיה אתה. היי, רוסלן, נייס, מה גם... ירן, יש לך אנדרצ'סט, לא? כן, תביא לו את האוכל שלך, אבל לא תארו. ככה, ירן. אבל זהרו, זהר, זהר, אופק, בבקשה, זה לא אופק. אנחנו זה. חכה, חכה, יש לך. נעשה עוד משחק, אל תדאג, אופק. תודה, אופק. מה? אני הבאתי לך הכל, הוא הביא לך רק כדי כאן. לא, הוא הביא לי את האוכל שזה. למה זה? נייס, מאור, נייס. למה אתה מקלל אותו? את מי? הפנדה סטריפר הזה קילל אותנו גם בהתחלה, אני רואה, תעיף אותו, תעיף אותו. בסדר, לא, אל תעיף אותו, פנדה אחי, בבקשה, אל תקלל אחי. מה זה? הוא פרץ לי למשתמש? מי פרץ לך למשתמש? ניר. זה ביניכם, זה לא קשור לך. בסדר. ניר, אל תדאג, אנחנו עושים עוד משחק, אל תדאג אחי. אפילו שתי משחקים נעשה אם תרצו, אבל יש לנו זמן, בוא נגיד ככה, חופש. רוסלן, אתה לא חייב אחי, תשמור גם לעצמך, רוסלן, קח את זה, תשמור את זה לעצמך אחי. רוסלן פיימבשך. רוסלן, אתה בטוח? מור, אם אתה לא רואה, אז אחרי שתמות, אם אתה עדיין לא תראה את זה, אני לא יודע מה אתה עושה. אחרי שתמות... אני צריך לאסוף זה. אתה בטוח, רוסלן?
מה קרה? הוא מביא לו אוכל בטח. הוא הביא לי אוכל, רציתי לשאול אם... סגי, מי אוכל אצלך? אף אחד. אתה שמש מחממים עם אוכל? לא. סבבה רוסלון, תודה. סתם, כן, שומעים, למה? סתם, הדלשתי. פשוט עכשיו... הגעתי, לא יראה, עד שכאילו, תודה, יש... הגיע עם הקניות של פסח, אתה יודע. אתה יודע, לא היית חייב לספר. כן, אני חייב, זה חייב לחלוק, זה יותר טוב. זה מה? חייב למה? חייב לחלוק, תחתוב. אתה גם חייב להשתיק, אתה יודע. אתה גם חייב להשתיק, אתה יודע, בומיות. סבבה, איתה, יש לי מלא אוכל. איתה, יש לך אוכל? מה? יש לך אוכל? כן, יש לי. הרבתי צ'יסט אבל, נראה לי. נראה לי. כן, הרבתי, נראה לי. אני לא זוכר איפה היא. אופס. איפה אתה? כולנו אנדרמנים, בואו נעשה אנדרמן סקוואד. יאללה, כולם בואו, בואו לה... ירין, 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 קח את האוכל, ירין. סבבה. תראה את דרופי הזה. ערבי קטן. It I want to look trick one city with Andy. It I שאלו אם אתה רוצה לראות טריק בסיטי, באנדרמן. איפה אתה? די, די, די להיות טרולרים. די, די. אחי, לא הייתי תצאת לשנייה איזה אחת. יאללה, כולם לבוא לחומות, ואי, לראות כולם לחומות, נעשה תמונה. איפה זה? איפה אתה? תראה לי, זה לורד אוף פוד, תראה לי. בוא נעשה תמונה, בוא נעשה תמונה. הלאה. כמה אנדרמנים? כולם מקס. כולם תעלו על הדיימונד, תסתערו על הדיימונד, חברים. אחרי שהולכים לדיימונד, נו, תעשו ראשים. אני מזכיר למי ש... לא חייבים ראשים, צחקו פשוט! ובעדף עכשיו על... רוצים לעשה ראשים לכולם, רוצים לעשה ראשים כאילו כולנו ביחד לקבוצה אחת. אני מזכיר למי שחדש או מי שעדיין לא הבין, אנחנו עושים עוד משחק, לא לדאוג. כן, למי שלא נמצא במשחק. גם ירים צלם, לא איתי. מה שכן, הלייסטרים הזה היה מוצלח יותר איתי. כן, שפסת סופים. טוב, שתקו, תודה. שעברנו סי של עשר... טוק! ותשתיק, תשתיק! חבר'ה, החומות נפלות, איפה? תשתיק שלא לך רעשים, אם אתה רוצה שישמעו את המשפרה שלך. אני? לא, לא היה ירין, סגי. נו, כמה זמן? אני שומע את כולם שותים ספיד. וואי, אחי, נראה לי אני אחד הגרועים בפי-פי-פי. פנדסטר ופרוסלן רושמים עם יו. לא, נו! רוסלן. כאילו, אפשר כאילו, במקור זה היה עם יו. במקור. זה נועם בכלל, מה אתה משקר? נועם. אוהב אותי, נועם. נועם רוסלן, היי, קיבלתי 6 דיימונדס, הו-הו. מה, באמת? תביא לי דיימונדס עוד. נועם רוסלן. מה, נפלתי, אני לא יודע למי אני מרביץ אפילו, כוסמת. אהלה, נייס, 6 דיימונדס. תכין דיימונדס עודים. בסדר, אני אכין לי בטח. סוואגלורד! אני מכין לי לך ולסאגי. אחר כך רוצים גם וורלורדס, נכון? מתישהו? אתם רוצים. אין לי בעיה, אני עם 1-8, אבל אני לא יודע כמה עם 1-8. וואו, יש לי קצת להגיד. אם אתם רוצים אחרי זה וורלורדס, תכתבו לנו. מצטער אם... וואי, כמה זמן הייתי עם קראפס. גנו את הסקין של סוויני, איזה ערבים. מקס סקלטון, לא, זה לא מקס, נראה לי. טארגט איזי עשיתי עליו. תראה את הסקלטון האיזי הזה. חבל שאני לא מצליח להרביץ לו. ב-1-8 רואים כזה בלו. איזה קשביל חמות אחד עם השני. אוריג'ינל סבאס. איזה שם, מה אני אגיד לו? טוב, אני אשתגר אליו. לא אכפת לי, אירובן מטומטם. טוב, לא, אני אעזב אותו. יש כאן זומבי בלי ארמור, אני מעדיף אותו. אני רוצה אותו. לא, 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 לא. קרס למיינקראפט. וואו, יש לי קצת לאגים, אני משחק על כלום FPS. באמת? כן. אין דווקא לאגים. זה בלייב. בסדר, אבל לי, שאני משחק על 150 FPS כולה. נו, באתי לתת לך עכשיו בעיטה לראש, אתה יודע? מה אתה רוצה? זה כלום. בסדר, אבל אני לפחות עם חלאגים. כמה FPS? 150. לפחות עם חלאגים, אחי, אז זה מה ש... לי יש 150 ועודת בלייב. מה? בסדר, לא, אני יש מה... לא, אני מרגיש בלאגים, אני על 150 FPS, אני אומר לך, אני מרגיש... איתי. גם לי יש... אני לא סובל אותך, איתי. יש.
יקס מסריח. מה אחי, התגעגעתי. סינדי, אין לי אפילו קיל אחד. כל מהם כאי סינדי. הללויה, פנדה סטרייף. פנדה סטרייף, לא איתנו בזה. וואו, איך אנו מרביץ לו, מה? מאור. פנדה לא איתנו בתים? לא. אני לא מאמין, פנדה סטרייף הרג אותי. פנדה סטרייף, לא איתנו, איך? למה הלכת לגדנו? אני בלאגים, מה אני אעשה? ירין, אתה עושה בושות לעצמך. יש, אני בלאגים. זה ברור, אתה בלייב, אז ברור שאתה תהיה בלאגים. הוא לא בלאגים, יש לו... יש לו מחשב סוס. אבל אני מרגיש בלאגים, מה אני אעשה? אני רגיש... מה אני אגיד לך, אז אל תצחק. בכיף, יאללה, תכולה כבסב. לא מצחיק. זה לא מצחיק אותי! זה עצוב, זה עצוב. יואו! ירין, יש לך הלמט? יש, אבל בוא לרד בייס אז. שיט, אני לא מאמין. לא יודע למה, לפי דעת... בייס אחד, חבר'ה, כולם... שהספיד נראה לי עשו את זה כזה יותר איטי של האנדרמן, יכול להיות? לא, אתה לא מקס איטי, חרדה שאתה לא מקס ספיד. מישהו עכשיו... רוסלן, מי האקר? אני האקר. לא, נראה לי הוא דיבר על... על הירין, אני בלקסה. פנטה סטריף הזה. ירין איזי. בא לקייס לי, תראה כמה אנחנו עליו, איזה קייס. אחי, אני לא מצליח להרביץ. שיט, לא שיט. אני קיבלתי את זה. יש לך הלמט? לא קיבלתי את זה. יש לך מקסנדר עם הלמט, אתה דופק ברש. אבל הוא עושה את זה, לא עושה לי טרגט האום. אתה אחי קצת HP. יש לך הלמט? תגיד תודה, הרגתי, לא הרגתי אותו. הרגתי אותו. תביא לי, אופי, יש לי הלמט, סבבה. ריט, איפה אתה? פה, יש לי הלמט, אל תדע. וואי, לא, אני לא מסתכל על השמות, כאילו, אני לא רואה את השמות. מה, קיבלתי הד, תראה. איפה אתה? תראה, יש לי הד. מה, מי יורה עליי? סתום הזה. שים סבור. סגי, שואלים את אימא, את אחותך, סגי. תגיד לה שתסתום את הפה או שאני אשתיק אותה. תגיד לה שהיא חופרת, תודה. למה אתה זור... אחי, איזי, אני לא מצליח לפגוע בזומבי. דיימונד! תודה, סגי. אחי, אני באמת אחד האיזים. סגי, למרות שדיימונד הזה לא עזר לי בשיט, תודה. וואו, טוב, כמה נון ארמור. תראה כמה אנחנו כאן, מה זה, אחי? מגפה... אני לא מאמין. מגפת האנדרמנים. יאללה, כולם, בואו לרד בייס, יאללה, כולם. אידי, בוא לרד בייס, כולם בואו לרד בייס. יש כאן גרם, מה? איפה הוא? שתגיע, מה? מי מרביץ לי? יאללה, כולם בואו לרד בייס, כולם לרד בייס. מה, יש, לאנדרמן יש בלתי נראה או משהו? לא. אני רואה, איך קוראים לזה? איך קוראים לדבר הזה שהופך לאנדרמן, שכחתי. מאונטן. כן, אני רואה מאונט. איזה חרא. 17 אסיסט. ירין, מישהו כותב, תאשר אותי. ירין, תאשר אותי ביי פיקסל, אני... נשיא אותך לפארטי? מצטער לכם, אני לא מאשר אנשים. אולי עוד מעט, נראה, אולי... זה שקר, נשארת אותי. אני לא מאשר כאילו את אלה שאני לא משחק איתם. אתה משחק איתי אבל. ירין, מי מכיר אותך? מי משחק איתך? אני מוסיף אותו, לפארטי. מי משתגר שאני אותך? לא, איתי, הוא שלח לי חברים ב-i pixel. איפה הוא? בסדר, היה מאפיין, אם אתה רוצה... איזה קייס אתה סגי, הבן זונה מזדה. ירין, תקלל, מה זה, זה סוס אני. אולי קייס, ירין, אפשר לשאול כאילו את השרים שם. אני הקייס הכי סוס בעולם. לא, אתה קולט, השארתי אותו לאחד ה-HP, מה קייס לי? היי, מאפיין, אנחנו כאן, אנחנו בפארטי, אנחנו מתחילים מגה שוב פעם. קייס! לא הצלחתי. אם אתה רוצה, אז תעשיר לי את המאפיין. מאפיין. כן, מאפיין, לאשר, מסטרית אמר. אנחנו בפארטי, אנחנו עוד מעט מתחילים, כשאנחנו גורמים את המשחק אנחנו מתחילים מגה. יש לרד ווידר 1 HP. מה? כולם לגמור את הרד ווידר! אני ברד ווידר, לא יודע איך. גמרו את הרד ווידר. יו, אם הסקלטון... אני לוקח, יש כאן ארמור. כמה קילים בסיסטם שלכם? יש לי 13 קילים, 13 סיסטם. יש! רד ווידר מת. נו. רד ווידר מת! נראה לי גומרים אותנו, נראה לי גומרים אותנו. יש! פיינל קיל! איתה, עוד שתייסתי לך. נראה לי גומרים אותנו, גייסת לנו ראשים. הייתי לזיין אותך אם הייתם קייס לי. הם עושים עלינו! יואו! רוסריק, למה? מפרקים אותנו, תעשו סלש קיל. או שתחזרו לבייס.
זהו, פרקו אותנו. פרקו אותנו. דקה. נו. תשקיל, תשקיל מהר, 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 מהר. איצוריאל, איצוריאל, אני לא יכול לראות, דקה. רוצים ללכת לבניין הימני? דקה אני מצייר אותך, אנחנו פשוט כאן במגה ואני... רוצים ללכת לבניין הימני למעלה? אני חייב שתעזרו לי. טוב לרוף, לרוף, כולם. למעלה, למעלה, דקה, דקה. בואו לווידר דבר ראשון, ואז לרוף, מה? ג'אסון, ג'אסון אני מאשר. אני מאשר עכשיו את כולם. מה זאת אומרת, פרנד כאילו? כן, אני מאשר את כולם בפרנד. שדים סבבה, יאללה, גם אני אשר. גם אני מאשר את כולם. דקה, אז אני רוצה... תמיד מאשר את כולם. מי שישלח לי, אני אשר אותו. איצוריאל. איצוריאל, סלש פי. הווידר מת, הווידר מת, איתי! ג'י ג'י על הווידר. עכשיו איתי צריך להגיד ג'י ג'י וול פלייד. ג'אסן קריב, אנחנו במגה, אם אתה רואה את הלייב, אני הצבתי גם את... הווידר מת, יאללה! לעלות לרוף, לעלות לרוף, כולם! רגע, בווידר, בווידר? כן, בוא לווידר, מה זה איתי, תוסיף אחר כך. אחר כך נעשה כמה בליצים ואז עוד מגה רולס. אוריאל, הוספתי אותך לפארטי, תאשר. אין לי בלוק אחד, אחי. יש לי סטאק להביא לך? כן, אני למטה, אבל. וואי, כמה אנחנו בווידר, כולם באו לווידר ל... בואו לרוף, איתי, תעלה. כולם לרוף, כולם לרוף. אנחנו נצחים את זה, סקירו קלאץ'. רדו למטה, רדו למטה רגע, נו, אנחנו צריכים לחצוב את זה. רוצים נעשה... רד למטה שנייה, כולם רדו למטה. אני מת, וואט דה פאק. הרגו אותו, נבלתי. רוצים לעשות שאוט טוויץ', שאוט טוויץ', שאוט טוויץ'. שאוט סטרים פארטי, אלק טוויץ'. רדו למטה, תנו להם לחצוב! נו, תרדו, תרדו. יאללה, נו, תחצוב. יופי, יאללה. יאללה, איזה גבר. תאשרו להם מי ששלחתי את הפארטי. רוצים לעשות שאוט סטרים פארטי? כן, כן, כן. דקה, דקה, לא עכשיו, לא עכשיו, אל תעשה. איתי, בואו ללמעלה, אני מכין משהו. לא, עושים שאוט סטרים פארטי תכף? רגע, מתי, מתי, באיזה שעה? איזה דקה? אני שומע על זה. 40? כולם בעיינו, ב-40, בדיוק, ב-40. לא, יש אחי איזה דיליי. אוקיי. בסדר, נו. אני רושם את זה. שיט, טוב, אני שתי. הוא רשם את זה, אבל במה שמו? סטרים פארטי. אני ב-40, כולם סטרים פארטי, סבבה? ב-40, איתי, לא ב-4. עד. יאללה, נו. שאוט. אשטג סטרי. איזה חלול אני. מוכנים? גו! הלאה. טוב, אתם. אוריאל, אני שולח לאוריאל שוב. אחלה דילי. אחלה דילי. סקול אקסטי. איפה אוריאל? דקה. איץ אוריאל. אוריאל אישר, סלש פיליסט. יאללה, בואי איתה, איתה, איפה אתה? אני אביא לך את המשמו. תביא לי בלוקים. אתה דיימונד סורד, איפה אתה איתה? אני כאן למעלה. בוא, בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. מאור אני מאשר. כך, איתה. תביא. סבבה. בוא, איפה אתה סאגי? יש לי דיימונד סורד בשבילך. הנה סאגי. זרקתי לך סאגי. הם עושים, אפשר בלוקים? סאגי, תביא לי קצת בלוקים. יש לי קצת להביא לך, בוא כך, בוא כך איתה. סגי הביא לך. איתה, איתה, סגי הביא לך. איפה? קח גם את זה איתה, זרקתי לך סטאק של ווד. סבבה. הלאה בואו. אם אתם צריכים אוכל, אז תגידו לי, הביאו לי הרבה חברים כאן. הלאה בואו, בואו לכאן, בואו קפצו למים כולם, כולם קפצו למים. יאללה. כולם למים, למים, חבר'ה, כולם קפצו למים, קפצו לבייס למטה, יאללה, כולם. תראו אחר כך בסקייפ, תראו אחר כך בסקייפ. תגידו לי אם אתם רוצים. כולם למידל להשתגע. יאללה, כולם למידל. אז אתם רוצים, תראו אחר כך בסקייפ ותגידו לי. בסדר, שאנחנו נסתכל. רגע, אני אסתכל כבר עכשיו. לא, סאגי. למה לא? יש שם קריפר, אני מת. נו, זה יהיה טוב, אני אומר לך. אבל למה שהאנשים בכלל ירצו? ואם הם ירצו אותם? אני שונא אותך. ירין יבנז. אתה אמרת שאתה מת. לא באמת. אין לי עכשיו גם טלפון בגללך. לא, תגשתי שהשתגעתי, איזה מצפין זה. אין לי טלפון. מיסטר בימבה. לא, עמית, לא עכשיו. אם אתה תרצה אחרי עליי, אני... סגי, ראית מה הוא עכשיו בגילד מיסטר בימבה, אלק. יש כאן איזה. מיסטר במבה, לא?
כן, אבל הוא רשם בימבה, אתה לא רואה... לא, זה חבר שלו, זה חבר שלו, זה לא במבה. מה, יש לי... וואי, יש לי את הלאג הזה, נו. היט גליץ'. בבקשה, אל תכייסו לי אותו. אני חייב עזרה, אפשר עזרה? פאקינג סקלטון לוקח אותי. לא צוחק. נו, בבקשה, בואו תעזרו לי. איפה אתה, איפה אתה? באמת שאני לא יודע איפה אתה. מי זה, ירין? ירין, השתגרת אליו? לא, אני לא יודע איפה אתה. איפה אתה? סגי, לא נורא, בסדר, לא נורא, האופק. אני צריך את הטלפון שלי. חבר'ה, כולם בלו. מצטערים, כי אם כייס לי אחד ממכם או משהו, אני יודע שאתם תסלחו לי. או שלא. אומייגאד. אתה מת? לא יודע, ידעתי. אוו, פאק. מלא אלו עליי. איפה אתה, איפה אתה? מה? אני חייב עזרה, אני חייב עזרה, עושים עליי טאגים. איזה חומות, איזה חומות, איזה חומות. אני מת, אני מת. ג'י ג'י, ירין מת. אהה, טימייט! איי איי איי. ירין, תשגר, תעזור לנו. תשגר עליי, תשגר עליי. יצאתי נוב. אל תצא, אל תצא מהמשחק אבל. תגיד לנו. איפה עשו עליך זה? מי עשה עליך? לא יודע איזה גרין אחד, לא יודע אחי, זה ראיתי גם ילוז ועשו עליי טארגט שתיהם. הגרין הזה סוואגלורד, תהרוג את סוואגלורד. אי אפשר, אני וזה לורד אופוד מנסים לזה. מה? נפלתי למטה! זה אנחנו. אני לא מאמין, איזה מזל היה לו הרגע. סגי, תלקמו את מותי. אי אפשר, טוב, הוא חסם, אני נראה לי משחרר. איפה אתם? נו מה, אתה יכול להשתגל, לך לגרין בייס, איתי, לרוף של גרין. עזוב, עזוב, לא. למה השאר כזה נופל למטה כל הזמן? איזה מוזר זה. טוב, דלורד נראה לי עמוס. או, נייס, נייס, יאללה. נו, תהרגו אותו. סגי, סגי, יש כאן מישהו... זה לא אתה. יש עמיד על מישהו, בואו ל-Yellow, יש כאן מישהו. אני בודק את איתי, איפה אתה איתי? תגיד לי איפה עוד סוואגלורד. סוואגלורד איזה כאן למעלה. הוא קפץ! מה, הוא חמור? טוב, עזוב, ג'י ג'י, הפסדנו. לאן הוא קפץ? הוא קפץ, עכשיו הוא נמצא בגרינבייס, בחומות. מה, איך כזה נמצא בחומות? אה, הנה, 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 הנה. עשה לנו בית ספר. הוא השתגל למישהו והוא ברח, הוא השתגל לשם ה-FK. רק שיהיו שאני משאיר את כולם בפרנד. כן, גם אני מאשר. מיכאל, שלח לי שוב, אני לא ראיתי. היי, אם תשלחו לי, אני אאשר. עכשיו זה היין? מיכאל פלייז, נו, תשלח עוד פעם, אני אאשר. טוב, ירין, תגיד לנו איפה שיורדים. מיכאל, סלח לי שוב. יואו, איזה מסיק. וואי, איזה מצבן זה להיות ב-1.8 אבל. למה? לא יודע, זה מציק. המצפן בכלל מציק. אני עדיין על סוואגלורד, הוא בורח, אתם... איפה הוא, איפה הוא? הוא נמצא עכשיו ברדבייס. אני יודע, לא יכול, הוא מצבן. אין לו טלפורט, אבל אין לו טלפורט. אבל סוואגלורד הזה יודע לי. הוא שוקנר ביץ, לא. אני לא יודע. יכול להיות שהוא עושה קצת טלפורט. לא יודע, אולי הוא יצלוף בכם בשביל זה. יאללה, נו איתי, אתה פיגמן. יש לי באג, יש לי באג בצ'אנקי. יאללה, איתי, אתה גם עם גולם, יאללה, אתה יכול את זה. עם גולם? איפה הוא? יש לך גולם לידך, מולך כאילו. תגידו לי אם הוא קופץ. רד בייס, רד בייס. יש שם מישהו. יש שם שתי, יש שם רד, יש שם רד, יש שם רד, הוא נלחם בו. לא, לא, איתי, אל תלך לרד שבאמת. איפה רד, איפה רד, אין כאן רד, איתי. למעלה, למעלה. רד ב הנה, כאן, יחמור, מולי. איפה מולך? פה, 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 פה. ירין, תשגר לסוואגלורד הזה. תשתגר. תראה מה אני עושה לו, תראה. מה אתה עושה? תסתכל, אני מתחתיו. יו, אני רואה, אבל אתה בכלל לא עליו. בסדר, אין לי חצים, אבל אני מתחתיו. איפה אתה רואה? הוא למעלה, הוא למעלה, הוא למעלה? סוואגלורד למעלה. טוב, סוואגלורד עובר בייס. אני משתגר אליו, אני משתגר אליו. סוואגלורד עובר בייס. הוא עבר בייס? סוואגלורד הזה, כן, הוא עכשיו עובר. הוא עושה לנו בית ספר. יאללה, כולם לגרין, לגרין, לגרין. הוא צריך לברוח ממנשה לו 11 HP. הוא בקורנר של גרין וזה רד. כן, אנחנו יודעים. תגיד לי כל הזמן איפה. הוא טוב. הוא טוב בלבוע. נוק טים בלוק טס אוף. פיגי אופי. איתי, כזו שאתה אופי. או, איתי. לכו ל-Yellow, לכו ל-Yellow. אז בוא, עזבו את סוואגלורד הזה, הוא לא נראה לי דיבר אליי, אבל בסדר. כן, כן, אני יודע, זה הקיט פיגי. אז מה אתה אומר לי, אני? לא, לא, פיגי, אתה... מה, סוואגלורד? לכו על סוואגלורד, הוא הרג את הלורד אוף פוט גם. הנה! הוא קפץ. אז מה? הוא מפרפר אותנו, וואו. הוא 16 מטר ממני.
או על 22 HP. אני משתגר אליו, אני קופט לתוך הבייס. יאללה, הוא משתגר אליו איתה, הוא על 22 HP. נראה לי הוא מנצח, אני מבוא מנצח. אתה יכול לנדור? לא יודע, אבל גם היה לא טוב, אם אתם חייבים ללכת ביחד, חבר'ה. לכו ביחד, לכו ביחד. איזה, אני משתגר, אני משתגר אליו. השתגעתי. טוב איתה, איסוס אתה. הלאה! הלאה, טוב, טוב איתה. וואו, אחי, כמה סטגים של רצים, זה מטורף. אוי. רשם אומייגאד. אומייגאד. תראה כמה אוכל. כן. טוב, הורדנו את משקה שהיה לה, כולם על ילו. כמה פלוסים היה לו, וואו, באמת היה. הוא רשם 50 אנדרמנס. לא, לא, הילו יותר קשים איתה. הילו, כן, איתך יש. הוא מקס פיגמן. יש כאן... אבל... יש כאן זומבי וספיידר, עזרה. טוב, ג'י ג'י. ריפ. מה? אני ריפ. וח. תעזור לי. הם לא באים אליך איתי. אתה יכול ללכת איתי. בסדר, זה... דקה, מי שזה... מי שבתוך הרד בייס, אז תיזהרו. ומי שהגיע, אנחנו... זה. תגיד, אנחנו עושים פארטי, אנחנו עוד מעט גורם את המגה וולס. כן, דן, אני יודע שאתה פה, אז עוד מעט נתחיל חלש. שגי, אתה חי? איתי! איתי! לידך! הפיגמן! אבל איפה הרטים? הרטים טובים. כמה דיימונדס? מה זה? לך לפיגמן, סגי, לך לאמצע. יהיה לו פיגמן. יש לכם TNT, יש לכם TNT למישהו? כן. תביא לי, איפה אתה? אני רוצה להרוג את זה. נתקע לייב? יארן, תבדוק אם נתקע לייב. לא, לא, הוא לא נתקע. סבבה. יארן, תראה מה אני עושה. יש לכם TNT? כן, כן, אני טרולר, אני מפוצץ עכשיו לראות פריים. איפה אתה, סגי? יש את הילו, הם נראה לי האיום שלכם. זה, מקס זומבי ומקס... אופק, אופק, אתה יכול להביא לי? תודה, תודה אחי, תודה. תודה... איתי, אתה יכול לעזור לי, איתי. איפה? רדפייס. נראה לי עוד... ירין, תגיד לי אם רוצים אחריי. תביא, תביא לי. רגע. בואו, תעזור לי למטה, אופק, אתה יכול להביא לי את זה? במיטל, מה אתה רוצה? זה כולה... בוא, אחי, אני מפותת 24 TNT. אבל אתה לא... הוא עם דיימונד בוט. טוב, בואו תעזרו לי! מי? מי זה? מי יהיה שם? קפצו לאלו! לא יודע אם כדאי לכם. איתי, תעזרו לי איתי, תעזרו לי איתי! איזה הרגע אני? לא היה חכם לחסום אותם עם TNT, זה תוך שנייה. דיימונד קילר, you got wrecked. הם נטשו אותי! איתי, אני בא לעזור. לא בא לי למות. תראה, חזרתי אחורה, הצלחתי לחזור אחורה, תעזרו לי. די בו. איזה יום, איזה הומואים. בואו נקפצה להם, בואו נקפצה. קפצו עליהם. בואו. קפצו כולם. הלאה, איץ קול קיד ועוד אחד באים איתנו, הלאה. איתם מפרקים אותם. לא נראה לי. הוא פרק אותם, הם נובים. מה הוא פרנק בא? טוב, טוב, בוא. שיט, הם ירדו לבור. יש לי מלא TNT, יש לכם עם משהו זה? יש לי 15 TNT. שים שם משהו שמפוצץ את ה-TNT. זו, אני מפוצץ את כל ה-TNT יש לי, זו. הם ינצחו את זה, חבר'ה. פאק דיס. גט טרק שווק ביץ' לא זה לא חכם, לא חכם אתם ארבע אנדרמנים, אתם יורדים לבור, תעלו למעלה, אתם ארבע אנדרמנים, אתם יורדים אליהם לבור. צימוד, יש לי רעון נדיר לעשות, צים אחד. איתי, אתה תיפול, איתי, הם יפילו אותך. הם לא כאן. איתי, תביא קצת עוד. וכאן אני חייב לאכול, אני לא עושה ריג'י. יש כאן עוד. Do you don't be idiot. כן, הוא צודק. אופק צודק, איתי! תעלו למעלה, יש סתומים! איתי, אתה רג אותי. גם אני אוהג את עצמי. אתה תמות, סאגי. לא, יאבלים, תעלו, נו! אתם תמותו, זהו, ג'י ג'י. אני מצידי להתאבד. די, אל תתאבדו. בואו, יש לי שדה, בואו, כולם למטה.
לא, לא, לא! אה, נשארנו ארבע, אנחנו נשארנו. בואו, בואו נוריד אותם, בואו נוריד אותם. תעשו את זה, אתם תמותו, Next game, all zombies. רוצים במשחק הבא כולם זומבים? כן, כן. מתאים לי. לא, לא, לא איתי, אבל איתי אין מקס, כי זה משתמש. בסדר, יש לי איתי תשע, שמונה. אז משחק הבא כולם זומבים? כן, גם יש. בואו, בואו נעלה. איתי, בואו נעלה. אה? אני חושב שצריך לעלות. טוב, בואו למידל, בואו למידל. שמו טומנקיה, שמו טומנקיה. כן, כן, בואו למידל, בואו למידל. אני אגיד לכם ללכת על אנשים זה שלא בבור. הנה, לכו לרד בייס, יש שם אחד AFK. לא, לא AFK. כולם בואו ביחד, כולם בואו ביחד. רד בייס, יש שם זומבי נוב, ואוריג'ינל סבס הזה שהוא מקס זומבי, אבל הוא גם נראה לי נוב. מי נשאר איתנו מור פאנק ואיץ משהו? איץ קוק. איץ משה. I got Max Kit and Max Seal. לי יש פולי מקס. רוצים אולי משחק הבא נעשה נו, בליץ ואז נעשה מגה? כן, נעשה כמה בליצים ואז. בואו, בואו. רוצה איתי משחק הבא נעשה כמה בליצים ואז מגה? סבבה. אז אני אגמור את הסרטון של הזה, אחרי המגה הזה. תגמור את הסרטון של הלייבסטרים אחרי המגה, כאילו... מה אתה תעשה? תגמור את הסרטון ואיזהו? בואו למידל, בואו למידל. בליץ. משחק הבא אנחנו נעשה בליץ, נעשה איזה 2-3 בליץ, ואז אנחנו נשחק מגה. טוב, רגע, מי אמרת? מי אמרת? רדים, רדים פה. רד בייס, רד בייס. הנה רדים, הנה זומבי, יש כאן זומבי, השתגעתי לזומבי. אוקיי, אני יודע, יש מאחוריך מק זומבי, אבל הוא לא בא אליך. אה, וואקר, מה זה? לא, לא, לא. חאקר, אתה מזיין, לא תעשו. תראה, וואקר, אני מעט! וח, וח, וח! אלק לא אקר. אוי, לא יודע, יש סיכוי, יש סיכוי. פן פור בן. מה קרה? פן פור בן, וואנט בן. הנה, רשמו לו האקס, ריפורט. למי? לזום שרקתי? לפן פור בן, כן. אמרתי לך. איפה? אני צריך עכשיו טלפורט אבל, כוסימק. I have all key. טוב, טוב, אתה עם אפי. לאיתי במשתמש הקודם היה כל הקיטים למקס. בואו לזה. מה? מי אתה לוי? זה מה שמו איתי, ה... רוצים לעשות שאוט כזה? הגריני. בואו לגרין, בואו לגרין, הוא במיד. מה, איזה שאוט, איזה שאוט צאגי. תרשום בפיצ'ט, אני לא רואה את זה. לא, לא, שאוט שרק... בואו לגרין, בואו לגרין, הגרין פה, הגרין מתחבא פה. סטיל אלייב. הגרין מתחבא פה. סטריפ פארטי סטיל אלייב, לא, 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 אל תרשום. איתו, אתם תמותו, וח! מה זה, מה הוא? איפה הוא, איפה הוא? הוא כאן. הוא אירובריין, אירובריין. אני פוצץ עליו TNT. כן, תפוצץ עליו TNT. שיעזור לו. הנה, הוא למטה, הוא למטה, סתובב! אני פוצץ לך, כן? זוז. הלאה. לא, מה? מי שבר? וואו, ברחו! לול. חכה איתה, יון. תוריד אותו! יש לו דיימון בוט! אני מתאר! לא, תזהרו! ברחו, ברחו, למי שיש לו איץ' פברח! אין, הוא מת. לא, לא, אנחנו הורגים אותו, הוא נוב. הוא נוב, מה אתה רוצה? ארבע על אחד! הלאה, איזה איזי! גוד פייט, גוד פייט. איי איי איי, מיכאל מת. יש לי את הדיימונד לגינג, את הדיימונד בוט. פארטי פור דה ווין. וואג אותך מיר, וואג את מיכאל. רוצים לעשות שאוט כזה? סימן שאלה. תראה מה כתבתי. בואו, תעשו את זה. סטרים פארטי סטיל אלייב. לא, לא, לא. Not nice to meet you. כן, כן, מה שזה אמר. מה? מה? Ready? הנה, תעשו את זה. את מה, את מה? את 23... Stream Party Still Alive. נו, בסדר, אני אמרתי לעשות את זה. Stream Party Still Alive. יאללה, כל מי שחי שיעשה את זה. סלש אאוט בעצם, תעשו סלש אאוט, איזה סתום אני. צידי, שאוט סלש סטרים פארט. כל מי שחי שיעשה את זה, אנחנו ארבע רק. מה, איץ...
לא, לא ראית. איץ כולה, זו אתה. מה שרצינו, עשית מה שרצינו. פחות עשית, פחות. וואלה, מי זה בוג? תראה איזה בג, תראה איזה בג. מה? אתה רואה את זה? מה? לא משנה. מה? כאן בג. טוב, בואו נחפרק. בואו לרדים, בואו לרדים. כן, בואו לרד, מה, אנחנו פרקים את כולם. איפה הרדים, ירין? בבחור. את מי להי? אבל לא מה זה רושם לנו, אתם נו לא יכולים לנצח בלי פארטי, בלי פארטי כאילו טובה, איזה הבן אדם שהרג אותי. הוא רושם לי לול, you guys can't win without. תגרו אליו. לא, הוא בבור, הוא בבור, אל תגרו אליו. הוא ירד לבור. מה הוא, איזה קיט? מק זומבי. בוא נפוצץ עליו TNT. אבל הוא רומו, הוא FNA של אוריג'ינל. למה? אוריג'ינל סבאס. מה זה קשור? אבל אתה יודע, אוריג'ינל זה אוריג'ינל, כאילו לא חייב שזה אוריג'ינל סטרי. נייטבוט, עייף אותו. שזה חם, איתמר אומר לו לנייטבוט, עייף אותו. הוא רוצה שוש. איתמר, הנייטבוט אחי זה, הוא פועל לטומטי, הוא לא שומע אותך, אתה יודע, הוא לא יכול לעשות מה שאתה כותב לו. נייטבוט זה כמו שזה נשמע, זה בוט. עמית קיבל טיימאוט על ספאם. טיימאוט זה שהוא גם לא יכול לראות את זה, עזר. חבר'ה, מה דעתכם שאני אלך להביא לי משהו? כאן, אתה שומע אותי? כן, אבל איפה? פה. כאילו, אני דקה, אני עשיתי משהו עכשיו, אני לא יודע איפה אני בבלובייס. יש כאן את רד, בוא נפוץ את זה עליו TNT. טוב, זה צלוב בו, מה אתה רצית? איפה אתה? מה? טוב אתה מאור! טוב אתה אלוף. חכה, אני פוצץ TNT. מאור, אל תרד. הוא לא שמע אותי. כל מי שבא, אנחנו מתחילים מגה וולס עוד פעם. מי שרוצה, תכתבו את השם שלכם בטוויץ' ונוסיף אתכם לזה, לפארטי. סלש פיליסט. יש לנו סבבה פארטי בתכלס. שיט. פאק. אמת? לא. שתי הילו, כולם. כל מי שכאן שחי, בואו לילו. מפרקים אותם עכשיו. רגע, שנייה. כולם בואו לילו. הורדנו את הרד, אני כמו דפוק מנסה לפצץ אותו ב-TNT. וואו. סגי. תוריד לעמית בן. למי? לעמית. עמיתו 62, תוריד לו. לעמיתו? כן, אתה הולך להוריד? נראה לי. תלחס על השם שלו, ואז יהיה לך אפשרויות. כן. יש טיימאוט, ממש בן, בן יוזר? כן. סבבה. עשיתי לו. מה? איך קיבל דמג'? איך קיבלת דמג', אופיה? טוב, אני שומע חייבתי להם, אני לא יכול ללמוד אותך אחת. בסדר. כולם בואו ליאלו, הם עלו נראה. כן. כולם בואו ליאלו, לגרין בייס. תכתוב להם, תכתוב להם. כולם לגרין בייס, יש כאן שתי הילו הם למעלה. אני ואופק, ומה עוד כאן? סגי, בוא איתנו. אני בא, אל תדאג, אני בדרך. אתם, בואו, תחכו לי בחומר. טוב, ושתגר אליהם, מי ששם. שתגר, זה אתה? מה שתגר איתנו? ליצקול, כולם. אני כאן. איפה הם? הם בהול? לא, הם לא בהול, אנחנו מזיינים אותם. הסתגרתי גם. הם מפרקים אותנו. 28 HP, אני יודע, הם מזיינים אותנו. סגי, תהרוג, אני בורח. שטויל. אז בואו נברח. כמה HP יש להם? פול כמעט. מה, אחד מהם פול, הפיגמנט. לא יודע, יש להם מלא. תברחו. הזומבי בלי HP. רוצים לקפוץ עליהם? לא, אין לנו HP. הלו. שטו טעילים, זו הזדמנות האחרונה שלנו. ירין, אני בטלפון, ירין, יש לי 3 ברים. הם קפצנו עליהם, אנחנו כלום HP כולנו. חסטונים. מה, הרגתם אותם? לא. תעלו כולם, תעשו פול HP. ירין, תעשה פיסטינג סולים וייד באמת. אחרי המשג הזה, תעשה פיסטינג סולים וייד. יש פיסטינג סולים וייד וזה איתי המנהל של הפארטי, לא אני. איתי, אולי תעביר לי את הפרומוט. למה? לא יודע, כי אני אולי זה שעושה את הלייבסטרים. אז מה? טוב, הם הולכים לנצח. אני המלך.
כן, ממש. אתה זכיר את ההיא? אתה צריך להחזיר לנו את הצ'סט, אדם. אני אעשה all invite, אם אתם רוצים להוסיף חברים. אחי, עוד שנייה נגמר לאוכל. כן, גם לי, בואו למידל. בואו למידל, בואו למידל, בואו נחכה, נעשה, בואו נעשה בית, בית. הלאה. הם לא על הרבה HP, הם על 19 ו-25, בסדר, אבל הם אוכלים כבר אפלס, הם עוד מעט יעשו סטארב. בסדר, תחזרו, תחזרו, הם יבואו, אנחנו מפרקים אותם. תנו להם לעשות סטארב, תנו להם לעשות סטארב, ואז הם יעלו למעלה, כי הם לא יצאו לעשות סטארב, ואז אתם תהרגו אותם. אוקיי, הלאה. מה? אני על 3 ברים עדיין, טוב, לא נורא. אז זהו. זה קצת לאגים. הם עושים סטאר ואחד אוכל קוקי, אחד אוכל... מאור, שים עליך ארמור, אחי. יש עליך ארמור? אתם יכולים ללכת אחלס לזיין אותם, הם על 24 HP ועל 16. אתם רוצים זה... מה, באמת? כן. בואו, כולם, כולם, כולם. כולם לבוא, כולם. הם על 16 ו-26. אחד מהם אוכל קוקיז. לסוס. 3 ברד יש לי, מישהו יכול להביא לי קצת... טיפה איזה 5 ברד אפילו? איתה, אין לי ברד, אני עם 7 ברד, 6 ברד, ועוד מעט אני מתחיל לאכול קוקיס גם. תביא לי, ירין, איך מתת לנו ככה, אה? כן, הייתה עם כל האוכל. כולם, קפצו עליהם, תתאבדו, תתאבדו. הם אוכלים, הנה הם עולים נראה לי. חכו, חכו, חכו עוד קצת, חכו עוד קצת, הנה הם עולים. תתאבדו, תתאבדו, שלא עשו ריטים. הם עולים, הם עולים, הם עולים, אין להם אוכל, אין להם אוכל בכלל, קפצו עליהם, קפצו עליהם. איתה, תעלה איתה. לא, איתי. הם יכולים עליכם ובור, הם עולים, הם עולים ללמעלה. תעלו, אבל אני צריך קצת אוכל, אני עומד למות מסטארווינג. אין להם אוכל, לשתיהם אין אוכל. אני עומד למות מסטארווינג, בבקשה אוכל. תעלו, תעלו, אני פוצץ את הקונסטין. תעלו אוכל, שהם לא ידעו שאתם כאן. הם יבואו, הם ירדו, הנה הם ירדו למטה אם הם ידעו שאתם כאן. סבבה, אל תלכו, לכו למידל, לכו למידל. אחד מהם אוכל קוקיז אחי, הוא ימות מקוקיז. סגי, אתה מת מזה? לא, תראה. תודה, תודה, מאור, מאור, תודה אחי. 30 סטייקים הביא לי זה עלו, תודה. תודה, יסכול. מה אתה עושה? מה? כמה טינטי שמת? 35. הם כאן, תרדו, תרדו, תרדו. לא, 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 איתי, לא. 35. יש להם אחד עם 17, זומבי. מה? יש לך עוד TNT, סגי? לא, פיצצתי הכל. יו, היינו מזיינים אותם עכשיו. שברו, שברו את זה, למי יש אקס? הם שתיהם הלואו, אחי. אני יודע. אחד על 25, אחד על... לא יודע, הוא לא עושה. יאללה, תעשו להם בואו ספאם. הם ימותו, הם ימותו לי. אני משתגר אליהם, אני משתגר ואני מתאבד. איתי, how you got so fast, 219 wins. אקס קרייזי דן זה לא המשתמש של איתי, הוא לא זה שעשה את זה. זה הורדנו, הורדנו, ניצחנו, מה? איך, אני לא מאמין עליכם. פרקו אותנו, זהו, הפסדנו. הפסדנו. יאללה, מאור פרנק, נו. מאור, תברח, מאור, תברח. טוב, לא נורא, מאור. טוב, לא נורא. אבל זה, הורידו לנו את הוויד הראשונים. איך לא... אחי, הם הרגו איתנו בשביל הזה שלהם, איזה בסה? לא, הוא אמר שהוא אידיוט כי הוא צלף בו, ואז הוא קיבל... נכון. בגלל זה הוא הרג אותנו. כן. ג'י. טוב, אז תודה שתפיתם, כאן אנחנו נסיים את הסרטון של הלייב, לא את הלייב. כן, הלייב עדיין נשאר, הסרטון מסתיים עכשיו. הסרטון מסתיים עכשיו, הלייב ימשיך, אז יאללה ביי. טוב, שלום לכולם, כאן איתי. אני כמה דקות אחרי הלייב סטרים, ואני רק רוצה להודיע. עכשיו אתם רואים תמונות של המשחק מגלו שהיינו, שכולנו לקחנו זומבים. אני רק רוצה להגיד שתודה לכל מי שבא, וגם ירין, גם אני וגם סגי היינו בלייב ונהננו. וכל האנשים שם נהנו, אני חושב, כי ככה הם אמרו. ואנחנו רוצים, כמו שראיתם בסרטון, אנחנו עושים לייב היום. עושים לייב מחר, סליחה, ביום שלישי. או היום, לא זוכר, לא יודע מתי אני אעלה את זה. בקיצר, תודה כל מי שבא, אנחנו אוהבים אתכם, היה כיף. ומי שלא בא, זה הזדמנות. לבוא, אנחנו גם נזכיר בסקייפ. טוב, אז זה כל מה שרציתי להגיד. אני אוהב אתכם, גם סגי וירין. סגי שהתאבד, לא אכפת לי. אז תודה שתפיתם.
מקווה שנהניתם מהלייב, אם באמת צפיתם, כי הוא היה, בוא נגיד ככה, הלייב בעיקרון היה 2:20, אבל אנחנו צילמנו את, ה... את מה שהיה ב... מה שעשינו ב... בפרק סורווייבל, ב... אני לא יכול לדבר, אני פשוט... בשאר הסורווייבל, אז וגם ב-iPixel מגה וולס 1 עשינו, וכאילו רק צילמתי מגה וולס 1 עשינו יותר. טוב, תודה, ספיתם, לייק, סאב, יאללה ביי.